רחובות ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל, זה לא עוד שיעור ברחובות, זה שיעור שהיום חוגגים הזוג שרית ובעלה יום הולדת, אז בעזרת השם, ביום הולדת שלכם היום, קודם כל שלכם יום הולדת שמח בעזרת השם, שבשנה הזו נודה לקדוש ברוך הוא על עוד שנה, שנתן לנו את הזכות להיות בעולם הזה, להיות בעולם המעשה הזה, ברגעים האלה שהקדוש ברוך הוא כל כך חפץ שנהיה קרובים אליו, בימים החשוכים האלה והרחוקים האלה והקשים האלה, יש לנו את הצ'אנס הזה להיות הכי קרובים והכי עם הקדוש ברוך הוא. אז כמה זכות יש לבן אדם שבדור הזה הוא נמצא, שזה דור מאוד קשה, מאוד לא קל, ועדיין הוא מחזיק מעמד וגאה ביהדות שלו, ועל אחת כמה וכמה מקיים אותה, זה דבר מאוד מאוד גדול. אז שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל משפחת עצר לכל הברכות שבתורה, שתגדלו את הילדים בנחת ושמחה וססון ועיקר, אמן ואמן. רחובות, אנחנו בעזרת השם בחג הפורים נשב ככה בערב של מוצאי שבת הזה, ונקרא את המגילה מיד לאחר צאת השבת, נקרא את המגילה ונתרגש במגילה המקודשת הזו. גם בבוקר כמובן קוראים את המגילה, יום מקודש, יום חג הפורים, י"ד באדר, הרגע הכי מקודש לעם ישראל. ובעצם יש להבין ולדעת, ככה אומרים רבותינו, סעודת אחשוורוש מתי הייתה? אומרים רבותינו, סעודת אחשוורוש הייתה בליל הסדר. בליל הסדר הייתה סעודת אחשוורוש. לכן, מה מזכירים במגילה? הנה, אני מחזיק פה את המגילה. כתוב במגילה ככה, שלא אחד עמד עלינו, לכלותנו. ורבותינו שואלים שאלה, מה? אחד עמד עלינו? שלא אחד עמד עלינו? מה, בודדים עמדו עלינו? כולם עומדים עלינו לכלותנו. יש מישהו שלא רוצה לכלותנו? מי זה, מי שלא היה בעולם, עודד, מי שזה לא היה בעולם, תמיד תדע, אתה יהודי. ברגע שאתה יהודי, יש עליך תמיד, תמיד, תמיד איום. יהודי זה אדם שצריך להכניס לראש, יש עליי איום ממשי. אני יהודי, יש עליי איום. איפה אני לא אלך בעולם? אני מאוים. אם היית הודי, צ'רקסי, סיני, פיליפיני, אמריקאי, לא יודע מי, אתה יכול ללכת חופשי איפה שאתה רוצה. ברגע שאתה יהודי, יש מושג אנטישמיות, יש מלא מושגים של שנאה כלפי מי שאתה. למה? יהדות זה דבר מאוד מקודש. מה זה לא אחד שלא אחד רצה לעמד? מה זה שלא אחד? זה איראנים, זה הפרסים, זה בכל דור ודור קמים עלינו, כולם מכולם מכל אזור וכיוון. החוטים בתימן, מי לא? יש פה הרבה תימנים, משתבח שם מולד, אתם צריכים להרגיע את החוטים שקצת יהיה קצת. מי לא עמד עלינו לכלותנו? והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אבל אומר הרב הקדוש, בואו תקשיבו חידוש מדהים. אומר הרב הקדוש, שכתוב במגילה שלא עמד עלינו, שלא אחד עמד עלינו לכלותנו, מה הכוונה היא? שלא יהיה קל בעיניך, אומרת התורה, מצווה אחת שהיא עומדת מול כל מי שמקטרג לחלותיך. יש אנשים עודד, מזלזלים במצווה. הם מזלזלים בהזדמנות לקחת מצווה. הוא אומר, לא, איך אני אעשה את זה? יש הרבה אנשים פונים אליי, אני לא שומר שבת. אז אני לא עושה קידוש, אני דוגרי. אשריך שאתה דוגרי חיים שלי. לא, לא, אני דוך, אני אמיתי, אני לא מזויף. אין קשר לזה שאתה לא מזויף. מצווה זו מצווה. שכר מצווה זו שכר מצווה, שכר עבירה זה שכר עבירה. אתה יודע מה לפעמים עומד לאדם? שלא עמד אחד עלינו לכלותנו. שמצווה אחת שאתה עכשיו מקיים יכולה להציל אותך מהכליה שלך, מהסוף שלך. מספיק בחיים שאתה תחיה את היום. אני רוצה לעשות היום, אומר הקדוש ברוך הוא, זה יתקן לך את אתמול,
וישפר לך את מחר. אומר הרב, אבל שלא אחד, מה הכוונה? שלא יותר מאחד, והוא יצר הרע שמשגע אותנו, לא לקיים את האחד הזה. בעצם, מי זה שלא עמד עלינו? מי זה שלא עמד, מי זה האחד הזה? זה האחד שיכול לזעזע בן אדם שלם. זה האחד הזה שהוא נקרא יצר הרע, השטן בהתגלמותו, שרוצה שלא תקיים את התורה, שהוא רוצה לשבש אותך, שלהגיד לך עודד, אתה אתמול היית חילוני, ואתה מחר תישאר חילוני, ואתה צריך להבין שאם תעשה המצווה, היא לא תעזור לך. וזה בעצם שלא, אומרת התורה, שלא אחד עמד עלינו לחלותנו. תראה את האנשים היום. הוא קצת מתקרב, יש לו קושיים. הוא קצת עושה טוב, יש לו קשיים. הוא קצת עושה מעשים טובים, באים אומרים לו, מה, יא מושפע, מה, אם אתה חוזר בתשובה. הוא עושה, שהכל נהיה בדברו. מה אומרים לו? התחלת לדבר עם כוסות, איזה מדוג אתה. שמת כיסוי ראש, שיבשו אותך, גם את מהטיקטוק שוגעת לגמרי, זה. ואז מה עושה לך אחד הזה יצר הרע? רוצה להחזיר אותך אחורה ולבטל אותך קדימה, ובעצם מי האחד שעומד עליך לחלותיך? היצר הרע שלך, הסביבה שלך. אם אני אשמיע לכם הודעה היום, הודעה אחת, אתם תפקו איתי. התקשר אליי בחור שאני מאוד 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 אוהב מאיזה מושב. אם הייתי יכול להשמיע לכם את ההודעה הזאת, השם עדי, הייתי משמיע לכם. הבן אדם, תראה מה זה אהבת חברים, אהבת חברים אמיתית. אומר לי, זה אהבת חברים שהם... אומר הרב, יש לנו מישהו במושב, הבן אדם הכי טוב בעולם במושב. הבן אדם הכי טוב במושב. אין נשמה כזאת, אוהב לעזור, בעל חסד, בעל נתינה. בן אדם, זהב, משפחה זהב. שתבין, תבין מה זה חברה עודד. תבין מה זה חברה משפיעה שהורסת. תבין מה זה שלא עמד עלינו, אחד שלא עמד, אחד. חבר אחד של הבן שלך יגמור את הבן שלך. יגמור את העבר שלו, את ההווה שלו ואת העתיד שלו. אחד, לא צריך איראנים, לא צריך חות'ים, לא צריך רוס, לא צריך. לא צריך חיזבאללה ועזה. מי הם המסוכנים ביותר? אותו אחד שהוא נקרא יצר הרע. הוא יכול לבוא לך במחשבה, בדמיון, או בחבר שבא מעשית ואומר לך, עזוב אותך, שטויות, לא שווה כלום, אתה כלום, שום דבר. אני אומר לכם, אני בכיתי שהוא הקליט לי את זה. בן אדם טוב, משפחה טובה, בן אדם זהב, אבא לשני ילדים. חברים גררו אותו לאיזה מסיבה. הוא לא כזה, ילד טוב, בחור טוב, משפחה טובה, אני אומר לכם, בעלי חסד, בעל נתינה, לב גדול. מעיד לי עליו, פלוני אלמוני, שהייתי אצלו בשיעור ביום הולדת שלו. הוא אומר לי, הלך לאיזה מסיבה, חברים אמרו לו, בוא תנסה, מה אכפת לך פעם אחת, כך תנסה, התמכר. בן אדם נפל למצב של התמכרות, גמור, יצא עכשיו מגמילה, עד שיצא מגמילה, היה בגמילה, שבוע, שבועיים היה זה, שוב נפל. כל המשפחה מפורקת. כל המשפחה מפורקת. אם הייתי יכול להשמיע לכם, עוד, אתה מגדל ילד כל החיים. אתה משקיע בילד כל החיים, אתה משקיע בילד שלך, אתה נותן לו את החיים, את הלב, את הנשמה. יום אחד בא איזה אחד, אחד! שלא אחד! קם עלינו לחלותנו. ופשוט עושה לך כליה בבית, גומר לך את הבית. זה מה שאומרת התורה במגילת אסתר. יש שחושבים שקמו עלינו לחלותנו, ורואים את זה בפן המדיני, אמן, החשברוש, פוטין, זה נסראללה, סינואר. אומר, עם זה אפשר להסתדר. שהתורה התכוונה שלא קם, שלא אחד עמד עלינו. הכוונה היא יצר הרע, אנשים רעים. שאם אחד מהם ידבק בך, ימשוך אותך, נגמר הסיפור שלך. אתה תפרק בית. אתה תפרק את הילדים. אתה תפרק את המשפחה. אתה תפרק את ההורים. אתה תתפרק בחיים. למה? כי נדבק אליך אחד שקם עליך לחלותיך. לכן אומרים רבותינו. אומרים רבותינו, זה אותו יצר הרע שתמיד מנסה להפיל את האדם.
ולהחזיר אותו לאחוריו, ולהזכיר לו את פשעיו. יש לפעמים בדמיון של האדם שחוזר בתשובה, פתאום, מה, השם רוצה אותי, השם לא רוצה אותי, מה עשיתי, איפה הייתי, איזה חטאים חטאתי, מי אמר שהוא מקבל אותי, אולי לא סולח לי, הנה כתוב פה לא זה, יש כל מיני ספרים שהוא לא סולח, אין בחילה, אין תשובה. איזה, מה אתה משוגע? מה אתה משוגע? הקדוש ברוך הוא מחלן וסלחן, רק רוצה שתבוא תבקש סליחה. אבא זהו, חטאתי, אביתי, פשעתי, אבא, אני רוצה בחזרה אותך. אבא, עשיתי טעויות, נכון, טעיתי, אבל זהו אבא, אני הבנתי שעשיתי טעויות, הייתי ילד, הייתי צעיר, גררו אותי, לקחתי גרר לא נכון, הוא גרר אותי למקומות לא נכונים, שיבש אותי, הפלק אותי, טמטם אותי, אבא, אני היום קיבלתי ככה קצת שכל ממך, ואני רוצה להשתמש בזה, אבא, לחזור אליך. אומר הקדוש ברוך הוא, כולך שלי, כולך שלי. יש בתורה, יש מספרים, בתורה יש מספרים? מי שקרא את התורה, יש מספרים בתורה? לא? יש? כן? מספרים באותיות, יפה. שמת לב אבל שכל עוד שתיקח בתורה, בכן לא תמצא את המילה שמשתווה לאפס, את העוד שמשתווה לאפס, זה מתחיל מאלף. אחד, נכון? אין איזה עוד שהיא שווה אפס. נכון? אבל בתורה יש מספרים. למה שמסע שיהיה מספרים? אמר הקדוש ברוך הוא, נתתי תורה עם אותיות. אבל שלא יחשבו שאין אפס. יש אפס בתורה. יש אפסים בתורה. 100 בא אחד ושני אפסים לפניו. 10 בא אחד ואפס לפניו. אומר הקדוש ברוך הוא למה? אומר כי בחיים יש ימים שהייתה גם אפס. אתה יודע, היה ויכוח, היה לי פעם בשיעור איזה ויכוח קטן עם איזה מישהו. ובוויכוח הזה הוא בא ואמר לי, איך יכול להיות שאדם כל החיים חטא ויום אחד עושה תשובה? וכל החטאים שלו הופכים לו למה? לזכויות. זה בדיוק מה שמסביר הרב. איזה חידוש, איזה חידוש. היה שווה לבוא לרחובות קהל קדוש, רק בשביל החידוש הזה, לכל מי שחושב שהיום אתה עובר עבירות ומחר אין לך סיכוי להיות קדוש שבקדושים. ביום אחד אתה יכול להיות קדוש. גמרה בעבודה זרה, גמרות שלמות. על אותם אלה שחטאו כל החיים, וישבו שעה ועשו תשובה, וחזרו בשעה הזאת בתשובה, ובת קול יצאה ואמרה להם, רבי, עד היום הוא היה אחותי הכי גדול, בשעה שעשה תשובה קרא לו רבי. למה אומרת התורה? נכון, אין אפס באותיות, אבל יש מספרים בתורה. כל התורה זה גימטריות, מספרים. למה? כדי להגיד לך ולהראות לך, שדווקא זה שהיית אפס, ויום אחד תהיה שלי, אתה תהיה מיליונר במצוות. וזה בדיוק שאומרת התורה, שכל עבירותיו הפכו לזכויותיו בדקה הזאת שעשה תשובה, בשעה שעשה תשובה. אתן לכם דוגמה, תראו. עכשיו אדם לא קיים מצווה שהייתה לו, בא לו מצווה ולא קיים עודד. איזה מספר הוא צריך לקבל? אפס. עכשיו מניח תפילין ואין לו חשק, לא אוהב את התפילין, וזה הקדוש ברוך הוא אומר, אבל הנחת בכל זאת, אבל תראה. הוא כזה לא, אבל בוא נגיד שהמספר שהוא יקבל הוא גם אפס. בסדר? לא מקיים בשמחה, לא עושה איזה, לא אמרתי בצער, הוא שונא את התפילין, הוא אפס. וכל החיים, כל החיים, כל החיים, אני לא מדבר כבר על מינוסים, מדבר רק על האפסים האלה. הוא אוסף אפסים. ואז באים, אומרים לו, בוא, שומר, בוא תעשה איזה חסד פה. לא, אני עושה מספיק חסדים. מה פה הוא מקבל? אפס. עוד פעם אפס. אומרת התורה, תראה כמה אפסים הוא עושה. אבל יום אחד עודד, הוא בא לקדוש ברוך הוא, ואומר לקדוש ברוך הוא, אבא התגעגעתי אליך, לוקח תפילין, הולך מתבודד, וצועק שמה, ישראל השם אלוקינו, השם אחד, ואומר לו, אבא אני מצטער על כל מה שעברתי. ושם לו הקדוש ברוך הוא, אחד. אבל זה אחד אחרי כל האפסים. אתה יודע כמה זה יוצא? מיליונים. האפסים שלך לא הולכים לפח. הם נאספים לך לחכות שתגיע לאיזה אחד. זה אומרת התורה. שלא אחד עמד עלינו לחלותנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה אותך שתבין שיש אחד. שתבין שאתה שלי, אם אתה שלי, אני אעשה ממך את הכל. כמה צריך להיות חזק בעולם הזה להגיד לא לשטויות.
כמה צריך להיות חזק להגיד ליצר הרע, לא אבא, אני לא רוצה ליפול ביצר הזה. חבר אומר לי, בוא, אני לא רוצה ליפול אצל החבר הזה. אני שומר על הבית שלי, שומר על הילדים שלי, אני שומר על האישה שלי. אני לא נופל ביצר הזה. בא לך בחורה עכשיו בעבודה, לא יודע איזה, איך אפשר, אישה נשואה, אישה יכולה ללכת עם גבר נשוי, אני לא יודע איך אפשר לעשות דבר כזה. איזה בושה שאין לה, יכולה, סליחה על הביטוי, אני לא רוצה להתבטא במה שיש לי להגיד, אני לא רוצה, זה יישמע לא טוב, אבל איזה פרוצה צריכה להיות אישה שהולכת עם גבר, שיש לה אישה, יש לו אישה בבית. ואתה יודע, זה השטן בהתגלמותו. זה השטן בהתגלמותו. והוא פתאום, פוצי מוצי, שלום, דיבורים, מבטים. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה, בא אחד שעמד עלינו לחלותינו, והנה הבית שלך והילדים שלך והשם שלך והכבוד שלך והכל יתפרק לך. למה? כי מספיק שאחד יעמוד לחלותיך. אם אתה נופל, איך הקדוש ברוך הוא אצלך? הקדוש ברוך הוא אמר לך לא. הקדוש ברוך הוא אמר לך אסור. ואתה החלטת לא, אני החלטתי שעכשיו מותר. אני החלטתי שבורא עולם לא מבין, לא מבין אותי. הוא לא יודע מה, הוא לא מבין. אני לא יכול לעמוד בזה, אתה לא יכול, לך תבכה, אומר השם. לך תבכה לי, תתחנן אליי. פתח ליבי בתורתך. תגיד לי, אבא, אני מתחנן אליך, תסיר מני את היצר הרע הזה. היא מטמטמת אותי. יש לי חבר משגע אותי. זהו, הפסקתי, והוא כל שנייה בור, מה אכפת לך, הבאתי משהו טוב. משהו טוב בסוף יגמור אותך, את הבית שלך, את הילדים שלך, את הכסף שלך, את המחיה שלך במזון, את הנפש שלך, אתה תהיה גמור. הראש שלך יהיה כבר מבושל לגמרי. אתה לא תבדיל בין ארור אמן לברוך מרדכי, אתה לא תבדיל. לכן אומרת התורה הקדושה, זה מה שעושה יצר הרע, שרוצה להפיל את האדם ולהחזירו לימי העבירה שלו, ולתת לו בזכות מה שהוא מראה לו גם את ימי העתיד שלו, שיהיו מלאים בעבירה. ומה רוצה להגיד לו? אתה לא יכול להשתנות. אתה לא מסוגל להשתנות. הנה, ראית שוב נפלת. אתה לא מסוגל להשתנות. אתה לא, אתה איכס, אתה נולדת איכס, אתה תגמור את האיכס. אז מה אומר לצאת? טוב, לפחות אני אענה באיכס שיש לי. זה מה שעושה יצר הרע. זה מה שעושה יצר הרע, כך אומר הרב. אני רוצה לספר לכם משהו. אני לפני 6 שנים ישבתי באיזה בית קפה פה באזור שלכם פה. יש את מאפה דני, נכון? נקרא מאפה דני. אני ואתה פעם ישבנו, אני חושב, בכביש... לא, אני ואתה ישבנו באיפה גן יבנה. אבל יש עוד, יש הרבה מאפה דני. אז יש מאפה דני בראשון לציון, בתחנת דלק של דור אלון, אני חושב, נכון? נכון, ליד זה יש את אסי פיתה בשר. אני לפני איזה 5-6 שנים, אני חושב, זה היה, ישבתי שם בקפה הזה. תקשיב. ישב איתי בחור עודד, אני מתחנן אליו, כמעט בוכה לו כל השיחה, 40 דקות, 50 דקות ישבנו, אני בוכה לו, אני מתחנן אליו, על איזה עניין, אל תעשה את זה. לא, הרב, תקשיב, לבריאות. אני אומר לו, חיים שלי, אני מתחנן אליך, אני אומר לך, אני את החיים האלה, כפרה עליך, תקשיב לי, אל תעשה את זה. לא, הרב, תקשיב, מילה שלי, אימא, לא, תקשיב, אמרתי לו, יא חביבי, אהוב שלי, תקשיב, אני אומר לך, אתה לא ראשון. סיטואציות כאלה במשרד שלי ישבו אנשים כל יום פעמיים, אל תעשה. טוב, וזה, תקשיב. לא, זה בטח אשתי אמרה, אמר, תקשיב, אשתך אוהבת אותך. אני אומר לך, אל תעשה את זה. תקשיב, הפרנסה משמיים, צדיק שלי. תקשיב לי. אל תעשה את זה. לא, הרב, אני נשבע, אני אמרתי, תקשיב. אני אמרתי לך את שלי. אני דיברתי חצי שעה, אתה דיברת 10 דקות, אני אומר לך לסיכום, תקשיב לי, אל תעשה את זה. לא, הרב, נשבע, אני...
שלושה ילדים כפרה עליך, אתה צעיר. אתה בן 36-7, החיים לפניך כפרה עליך, אשתך, יש לך אישה, אשת חיל אמיתית. זה לא כמו אנשים, זה אישה של פעם כפרה עליך, אתה זכית. אל תעשה את זה. לא, הרב, הבנתי, וזה, עזוב, בסדר, תודה, וזה, אני אוהב אותך, נשיקות, חיבוקים עליך. אמרתי לו, תקשיב, אני חייב לספר לך סיפור אחד קטן, ואז תלך. שב, ישב. כאילו השם עדי זה היה אתמול. עודד, השם עדי. במילים האלה, אני מאוד הייתי, אני כל כך... איזה אישה יש לו. וגם הוא בחור טוב, פסקן. עצר הרג גמר אותו. אמרתי לו, בוא, תקחתי ככה בכתב, תעצור, רגע, אל תיכנס לו, אתה תקשיב לי, מה? אמרתי, חייב לספר לך סיפור. תקשיבו, תקשיבו. היו שני אנשים מאוד מאוד עשירים באיזה עיירה. ככה סיפרתי לו, תן לי שתי דקות. אחד מהם היה לארג', אחד מהם היה קמצן. הלארג', כל מי שבא אליו, כך תאכל, כך תאכל, כך תאכל, כך תאכל, שב תאכל, מה אתה צריך, רוצה בגדים חדשים, ז'קטים, אני אבוא את פפיונים, כך תאכל, תאכל. השני, אין דבר כזה, כך תאכל, כך תאכל, כך תאכל. אבל שניהם היו עשירים. יום אחד, הגיע איזה אחד, מה זה רעב? דופק בדלת לבית של מי? של העני, של העשיר הקמצן. אמר לו, תגיד לי, אפשר לאכול? אמר לו, מה אתה רוצה לאכול? אמר לו, אמרו לי שאפשר פה לאכול חופשי, יש בעיר הזו עשירים שנותנים אוכל חופשי. אמר לו, ברור שיש עשירים, למה לא? אמר לו, אז אפשר לאכול? אמר לו, בתנאי. אתה רואה את הקיר הזה? צבע לי אותו. אמר לו, אין בעיה. לקח צבע, לקח מברשת, התחיל לצבוע. צובע, צובע, צובע. אמר לו, אתה עכשיו רעב או ש... רעב, רעב. אמר לו, אין בעיה, אתה רואה את החלון הזה? הוא לא נסגר כמו שצריך, תקן אותו, ואני אשים לך אוכל. אני אביא לך אוכל. תקן אותו. קיצור, נתן לו 8 שעות לעבוד, לפי הבן אשך, שליש יום. צריך להתעסק בעבודה, כמו שכתוב בתורה, על שלושה, על העבודה, סיים לעבוד, אמר לו, עכשיו הולכים לאכול. הוציא אותו מהבית, הלך איתו 300 מטר לבית של העשיר הלארג', נכנסו הביתה, התיישבו ואכלו אצלו ארוחה. השתבח שמך לעד. נוכל, השתבח שמך לעד. קמצן, טוב, הוא יושב, לא קלט התמונה, הוא לא קלט, מבסוט, מה זה מבסוט? שרי, תקשיבי צדיקה, מבסוט? מה זה מבסוט? ואוכל? ואומרים לו, מה אתה רוצה? יש לנו גם זה, ויש לנו גם זה, ויש לנו אסדו, ופריקסה, ומה? מה זה? זה אוכל העשיר, ההוא היה לארג' הכל. והביא לו מטבוחה ומרדומה ומשבוחה מה שאתה לא רוצה. טוב, ההוא בא לסיים, אמרו לו, רגע, צדיק שלי, אתה רעב? לא, היית באת לפה רעב? לא, אמר, כן. אז רגע, חכה, יש עכשיו השתבח שמו לעד, יש בורלה, יש, זה נקרא עם בפנים, עם שמחממים אותו, יוצא הסופלה. אני הייתי רעב. לא שנה. יש, אתה יודע, יש זה טעור, ויש פיקאסו, פיקאטו, פיקאנט, מה לביש, מה אחר, בטה, בטטה, מה... בטעם רוזה, אח של רואה. אכל, מה זה נהנה. אמר לה, הוא שהביא אותו, מה זה תודה? באמת, מה זה תודה? השתבח שמו. עכשיו אני מבין שעובדים קשה, שצובעים את הבית, שעושים, יש השתבח שמו לאט. בדמיון. הוא אמר לו, בסדר, זהו, אתה שבע, אני יכול ללכת? כן, חזר הביתה. הוא קם, אומר להם, תגידו לי, איזה אוכל טעים, אה? כן, אומרים לו. הלאה, כל הכבוד, כל הכבוד, אין, איזה אנשים טובים. אבל סתם שאלה, אני מת לדעת אם יצאתי פרייר. אני, בשביל האוכל צבעתי קיר שלם, ואז גם תקרא, וגם תיקנתי חלון. מה אתה עשית, באמא שלך, תגיד לי. אז הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, אני מעניין אותי לדעת, מה, אני רוצה לדעת, אני עבדתי קשה ממך או קל ממך? בוא, אני מת לדעת. אמר לו, מה, לא הבנתי. אמר לו, תראה, אני צבעתי קיר, תקרא, תיקנתי חלון. 8 שעות עבדתי. היה שווה. מה אתה עשית? אמר לו, האמת, כלום. נכנסתי, דפקתי בדלת. אמרתי שאני רעב. אמרו לי, שב תאכל. קם לשני, לשלישי. כולם טוענים אותה טענה. בסוף מה הוא הבין? שיצא טמבל.
שהוא הלך להוא הקמצן, והקמצן הביא אותו לזה הלארג'. התורה מה רוצה ללמד אותנו? יא חביבי, אם נגזר עליך לאכול, אתה תאכל. ואם נגזר עליך לקבל, אתה תקבל. לא משנה מה אתה עושה. אתה יכולת לבוא ישירות לכאן ולקבל את אותו אוכל. לא היית צריך לעבור את זה. אתה בחרת לעבור את זה כי הלכת לא נכון. סיפרתי לו את זה, הוא כזה חצי הבין. אמרתי לו, עכשיו תקשיב. אתה יכול להרוויח גם כאן את מה שאתה תרוויח מעבר לים. אל תלך מכאן. במיוחד לא לשם, אני לא בטוח שאתה תחזור. הקדוש ברוך הוא יעיד עליי, היה שנת 2018, למניינם. ככה, הגיע כבר, הגיע הזמן החורף, אמרתי לו, עכשיו היה ראש השנה, אמרתי לו, נגזר בראש השנה מה תרוויח, כפרה עליך. אל תלך, אל תעשה את זה. לא עברו שבועיים, הבחור עלה על טיסה באלעל בן פורת יוסף, אחי בבית בעולם, עזב את הבית. אמר לי, אשתו חצי שנה, שנה, אני חוזר. עד לפני שנה. הוא לא רשו, הוא לא חזר הביתה. הוא הצליח, הקדוש ברוך הוא הצליח אותו, עודד, שלא חס שלום, שלא יהיה הבנה. הקדוש ברוך הוא הצליח אותו, הוא באמת הצליח. אבל הוא הכיר בחורה שעבדה אצלו בחנות, שהוא פתח. בחורה קטנה ממנו ב6-7 שנים. בחורה שלקחה, היא עם ילד. היא גרושה עם ילד, לקחה גבר נשוי. הם חיו ביחד עד לפני שנה. הוא התגרש מאשתו. היא עברה דמעות, הייתה עומדת אחריי בשיעורים. סקנה, הייתי אומר לה, בואי. אל תפקי ליד כולם, אל תפקי, בואי, אל תפקי. אל תפקי, יבוא יום השם יפצה אותך. אל תפקי. הם התגרשו, אחרי שנתיים שהוא שם, לא חזר. אני לא רוצה לחזור. טוב לי, גן עדן, יש לי הכל, הכל יש לו. בסוף שנת 2020 הם התגרשו. עברו היום, 3 שנים בערך, 3 שנים. היום היא נשואה בשנית, מאושרת, היא עזבה אותו. וכל הכסף שלו שהוא הרוויח, נפלו עליו מס הכנסה באיפה שהוא נמצא בחוץ לארץ. את כל הכסף שהוא הרוויח הוא שילם, פלוס חובות, פלוס בלי אישה, פלוס אין ילדים, פלוס היא בגדה בו, פלוס הוא בדיכאון, פלוס הוא בצער, פלוס, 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 מה שאתה רוצה. מה אומרת התורה? שלא אחד עמד עלינו לכלותנו. מספיק שאחד יסובב אותך, מספיק שחבר רע יגמור אותך, מספיק שיצר הרע ייכנס אליך, זה לכלותיך. לכן תמיד אני אומר, אל תכניסו חברים לחיים. בטח לא חברים שמתערבים, בטח לא חברים שמייעצים. אל תכניסו. חבר שלך צריך להיות או אבא שלך שהוא מבין עניין, או הרב שלך שהוא נקי וטהור איתך. זה אומר רבי נחמן, זו צריכת חברים, זו אהבת חברים, זה חברים שמותרים. שני חברים היו לי, רבי נחמן אומר. אחד מהם זה הצדיק מברסלב. מי זה היה? רבי נתן מברסלב. זה היה חבר. מושך אותי רק למצוות. מוציא אותי מכל הדמיונות. זה חבר. לכן בפורים הזה, שאתם יושבים בסעודה העודד, שבו עם אנשים שמקדשים אתכם. שבו עם אנשים שנושאים לכם טוב. שבו עם אנשים שלא גורמים לכם עכשיו חס שלום לבלבול. לכל מיני שטויות, לכל מיני התאפלקויות. בו הבאתי חומר טוב לפורים. הביא נפץ הוא הביא. כמה סיפורים אני שומע עודד. כמה סיפורים אני שומע. איך אנשים מאלכוהול, מהסמים, הימורים, הכל חברים גררו אותם לאן הם הגיעו. כמה לב נשבר, משפחות מתפרקות. ממה?
מאחד שעמד עלינו לחלותנו. יצר הרע בא אחד, אדם בדמות שטן. פירק את המשפחה, פירק את הבית. פירק את כולם. הוא מקולל, למה לקלל אותו? הוא מקולל, למה לקלל אותו? אבל אנשים לא מבינים את זה, אנשים נפגעים. אתמול ישבתי, עודד, אני אוהב אותך, חיים שלי. כפרה עליך, אני אוהב אותך, אהבה גדולה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה הבן אדם הזה, עודד דוד, הוא עורך דין פה ברחובות. איזה בן אדם. הוא יודע שאני ברחובות, הוא לא, יש לו פגישות, יש לו דברים, עכשיו זה. הוא בא, נשיקה, חיבוק, ישב מהכבוד, הלך, הוא יראה את זה כבר בבית. איזה בן אדם, איזה יש. הקדוש ברוך הוא ברא מלאכים בעולם, אבל בדמות אדם. קהל קדוש. רחובות, תקשיבו. אומרת התורה, פורים, זה לא דומה לכיפור. מה יותר גבוה, כיפור או פורים? יפה, מי אמר כיפור? ירים את היד. יפה, אשריכם. כיפור יותר גבוה מפורים, נכון? לא, לא נכון. לא. אומרת התורה, למה לא נכון? כי בכיפור, מה אתה חייב כדי שיחפר לך? מה לעשות? איזה צום, מה פתאום? בן אדם לחברו. מה עוד? תשובה. לבקש סליחה מבני אדם, תשובה מהשם. מי שחושב שהוא צם בכיפור, ובזה נמחל לו, אז הוא צריך תרופה של סוסים להירדם, לא לקום שעתיים. אנשים חושבים, צמתי. זהו, אני צמתי, אני לא אכלתי, לא שתיתי, זהו, השם תיאר אותי. והוא אחרי שיוצא צום כיפור, איפה הוא פותח את הצום? בשוארמה ענן. יש תבח שמחל, שוארמה אצל מוחמד, בהשגחת הרב מחפוד. תבר שמך לעד. הם דומיינים. מה עיקר התשובה? מה עיקר הכיפור? תשובה. אז יש כאלה, יש כאלה שביום הכיפורים באמת עושים תשובה, ברוך השם. וזה עיקר כיפור. אבל שאתה עושה תשובה ביום כיפור, אתה שמח או עצוב? תהיו אמיתיים. עצוב. אתה בלי בגט שוארמה, אתה עצוב חיים שלי, נכון? בלי, יש לי, אתה בלי, אני בלי רול סושי קטן כזה, אני עצוב. נכון, כל אחד ואחד פה בלי ג'חנון יום אחד שלם. עצוב, מה קרה לך? אתה משאיר אותם בלי מל... אתה משאיר אותו לילה בלי מלא וואחד. נגמר הסיפור שלו, נגמר... זהו. אומרת התורה, פורים יותר גדול מכיפור, למה? אני שמעתי באוזניים שלי את המדרש הזה. מישהו בא ואמר, תגיד לי. לא יכולנו להיות גויים. למה להיות יהודי, אמר לי. אמרתי לו, למה כפרה לך? מה רע להיות יהודי? כל שנה היום הזה, איכשהו מגיע, אני מתאפלק חודשיים לפני. לא מבין, אני לא אוכל, לא שותה, אסור, אסור, אסור. שמע, אני כמעט מת, אני נחנק, אני בלי זה, אני לא יכול, הוא אומר לי. וואלה, אני אומר לך את האמת, אני... כתוב בסידור שלכם, עכשיו כאילו הוא לא שייך לעם שלנו, כתוב בסידור שלכם שלא עשה אני גוי, ואני בא לי להגיד, שאלוואי שהיה עושה אני גוי. יאללה, מה, בגלל כיפור? כן, אני בצער בכיפור הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, לכן זה יותר קטן מפורים. כיפורים זה תשובה ושמחה, בלי לעשות תשובה. רק לסמוך בזה שאתה יהודי זה יותר גדול מכיפור. הנה, תראו את לשון הרב. אומר פורים, אותיות כיפור. אבל פורים זה עצם זה שאתה שמח שאתה יהודי, רק על זה שאתה מעלה חיוך שאני יהודי, רק על זה שאתה מבסוט שאתה יהודי, רק על זה מתכפר לך כל העוונות שלך. לכן מרדכי לא נקרא מרדכי הצדיק או רבי מרדכי. מה הוא נקרא? מרדכי היהודי. מה זה אומר? שכל יהודי כאן הוא בגדר מרדכי. איציק היהודי, יוסי היהודי, פלוני היהודי. בזה שאתה יהודי ואתה שמח בחג הזה, אומר השם, מתכפרים לך כל העוונות שלך.
לכן, אם תיקחו בערך, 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 מכיפור, עד פורים זה חצי שנה עובר, בערך. יש לך פורים? כיפור. בערך חצי שנה. עכשיו, מעכשיו עד כיפור, יש לך בערך, מפורים עד כיפור, יש לך חצי שנה בערך. בסדר? זה י' בתשרי, זה י' באדר, חצי שנה. פחות כמה ימים. בסדר? להגיד לך שלך כפרה בכיפור, יש לך כפרה בפורים יותר גדולה מכיפור. ולא כפרה בתענית וצום, כפרה בשמחה. כי מתוך שמחה אני אוציא לך את כל הכפרה. את כל המומים. לכן צריך לדעת, אהובים שלי. צריך לדעת. יהודי ששמח בפורים, יהודי ששמח במצוות החג, במיוחד שמח בקריאת המגילה, ובגדר מרדכי היהודי. כי להיות יהודי ולשמוח בזה שאתה יהודי, אתה יותר גדול מזה שאתה עצוב בכיפור. היום להיות יהודי, זה קשה להיות יהודי. מחבלים עליך, מי לא רוצה לגמור אותך? גומרים אותך, ואם אתה גם יהודי טוב כמו קובי פרץ, יעיפו אותך יעיפו אותך מהבסיס. אבל אם היית איזה זמר כזה מתל אביב נשנשני, ולא משנה מה היית שר, שישרף להם הכפר. אז בגלל שאתה משלהם, כזה יותר לבן, ולא מזרחי שחור, קובי, פרץ. איי, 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 איי. לכן כתוב במגילה, גם חרבונה זכור לטוב. מי זה חרבונה? אליהו הנביא. אבל חרבונה זה אנחנו. למה אנחנו? החרבנו את העולם הזה. ואם תבוא בפור, אם תגיד לאבא, אבא, אני יותר לא מחריב, אני יותר לא מקבל את החברים הרעים שלי, אני יותר לא ייתן שיצרה יקפוץ עליי, אבא, אני מקבל על עצמי שמהיום אני דואג למה שצריך לדאוג, לאישה, לבית, למשפחה, לילדים, לתורה, לתארה, אני אדאג למה שאתה, אבא, אני אקבל עצמי להיות יהודי טוב. בלי רע. אין יצר הרע. אומר הקדוש ברוך הוא, גם חרבונה, אתה היית חרבונה, אתה החרבת את העולם, אני אדאג שאתה תהיה זכור לטוב. לכן קהל קדוש, כל השיעור הזה, אני רוצה להתמקד איתכם על הדבר הזה העיקרי. על הדבר העיקרי ביותר, אהובים שלי, רחובות. תיזהרו מחברים רעים. תיזהרו מאנשים רעים. תיזהרו מאנשים שיקחו אתכם לגיהנום של הגיהנום בחיים. תיזהרו מהם. תיזהרי מחברה רעה. תיזהרי מעצות של כל מיני חברות. אל תתני לאף אחד לקבוע לך מה לעשות. אל תתני לאף אחד לייעץ לך מה נכון, איך נכון להתנהג. תראי, אם את רוצה להצליח, ההצלחה שלך זה ללכת על פי דעת התורה. מה התורה כתבה? אסור? אסור. מותר? מותר. יש סיבה למה כתוב. יש סיבה למה זה כתוב. אם אתם רוצים, אחרי השיעור הזה לצאת פה עם עיקר השיעור, מה אני רוצה? שתיקחו איתי, איתכם מהשיעור? זה שמספיק אחד שיקום עליך. ולא אחד, אחד מספיק. אחד יגמור לך את החיים. לכן אהובים שלי, אני מבקש ממכם, בשיעור המקודש והמבורך הזה פה ברחובות, תיזהרו מהאחד האלה. יש רק אחד. מה הוא כתב נכון? מה הוא ציווה נכון? מה הוא ביקש הכי נכון? אלה פה למטה ייקחו אתכם ללא נכון. תזכרו תמיד את מה שאני אמרתי לכם בתחילת השיעור, שזה בעצם כל השיעור. שלא אחד עמד עלינו לחלותנו. שלא אחד. יבוא לך אחד, זה מספיק. יבוא לך אחד הזה הלא טוב. 100 חברים יהיו לך, אחד לא טוב. יגמור לך את החיים. יש טבע באדם להיגרר אחרי בני אדם. שאלה אחרי מה נגררת. תעשה לך חבר עם יראת שמיים. חבר שכולם מדבר איתך על שלום בית, על חינוך הילדים, על כיבוד הורים. כל פעם שתיפול הוא ירים אותך. אבל החברים של היום, כל פעם שתתרומם הוא יפיל אותך.
כל פעם שתרצה להתחזק, הוא יגמור אותך. את רואה שאת מתחזקת? דבר ראשון, תעיפי את החברה הרעה. את רואה שטוב לך בבית עם בעלך? תזיזי את כל מי שעושה לכם רע. א' ב' של נישואים. אין לך חברות, אין לי חברים. ואם יש לי אנשים שיכנסו לפה הביתה, זה בתנאי שכל הם אומרים לי, אין כמו אשתך, תשמור על אשתך, אין כמו אשתך, תשמור על אשתך, אין כמו אשתך, איזה אישה, זכית הרבנו, אין. זה מה אני יכול לשמוע. כי יש לי אישה טובה. אם הוא יבוא יגיד, אין לך אישה טובה, בוא תראה, מגיע לך יותר, ייכנס לי למוח שמגיע לי יותר טוב, ייכנס לי עם המוח שאני מעניין, אני ראוי לאיזה, השתבח שמך לעד, בסוף ההוא, שכל היום כאן חפר לי בדמות שטן, יגמור לי את הבית. יבוא ילד אחד לילד שלך, שלא אחד קם עלינו לך לא תנו, ויגיד לילד שלך, מה, איזה חיים יש לך? תראה איך אתה חי, מה אתה רואה, מה אתה יודע, מה זה, מה, בוא, בוא. אתה סתם, אתה לא נהנה, אתה לא, אתה לא רואה, אתה בוא, בוא, תראה, בוא, תן שחטה קטנה, כפר עליך, בוא. בוא, תנסה, אני מה הולך לגלגל לך היום משהו מהסרטים. הוא עוד יגלגל אותך מהמדרגות. הוא עוד יגלגל לך את החיים, אתה תתגלגל בתוך, אתה תהיה עטוף בלבן בגלל זה. אתה תגמור את החיים. היום להביא היום גבר שהוא נקי מכל השטויות האלה, מכל היצרים האלה, זה מתנה משמיים. מה, היום להביא היום בן אדם נורמטיבי בלי כל השטויות, זה מתנה משמיים. אנשים גמרו את החיים שלהם בעצמם, אף אחד לא אשם. אף אחד לא אשם להם. אתמול הייתי בחולון, אחרי השיעור הלכתי לעוד פגישה בחולון עם איזה בחור, התאהבתי בו. לא יכול להגיד את השם שלו. התאהבתי בבן אדם הזה, הייתי אצלו עד 10:30 בלילה. אני, הוא ואשתו במרפסת. אמר לי הרב, אני אומר לך את האמת, למצוא בן אדם נאמן שאוהב אותך באמת קשה. כולם אינטרסנטים, כולם בגדר ימחרו אותך והלשינו עליך. כולם יערסו לך. לכן הוא אומר, כמה אדם צריך להגיד תודה שיש מישהו טוב לידך. כמה היום צריך להעריך את הטוב שיש לנו. בגלל זה אני מבקש מכם רחובות היקרים והאהובים שלי. אתם רואים שיש מישהו שמסית אתכם נגד האישה, נגד הילדים, נגד החיים הנורמליים, רוצה לפתות אתכם לדברים לא טובים? אל תתפתו. אתה עובד באיזה מקום 12,000 שקל יש לך, כפרה עליך. תסתפק, תסתפק. לא, בא לו חבר, לא, אנחנו נפתח ביזנס, נעשה ביזנס. הוא מרגיע לו להרוויח 50,000 בחודש, מרגיע לו לחיה. למה הוא צריך להיות בשכירות? יהיה לו בית משלו. ישב איתי, היינו ביחד 4-5 חודשים אחורה זה היה. אחרי חג, אחרי כמה, איפה זה היה? חנוכה, לפני חנוכה. אמרתי לו, חיים שלי, כמה אתה מרוויח? אמר לי, 12. יש לי לפעמים יותר מ-12, אבל הבית שלך, אמר לי, כן, יש בונוסים. אני גם מגיע לפעמים ל-13-14. נו, יש לך. ואם אתה לא עובד היום, יש משכורת? כן, כן. אם לא עובד, יש משכורת, אומר לי. ואם מחר אין עבודה, אתה מקבל את המשכורת, אני מקבל משכורת. למה אתה נכנס לזה? מי אמר שתרוויח 50, 30? אתה לא תוציא כסף, תוציא מהבית. למה? לא, הוא אומר לי, אתה חייב לעבוד. מי הרב שלך? אני אמר, תקשיב לי. אתה רוצה, אתה באת אליי? אל תעשה. שב ואל תעשה. למה? אם השם ירצה לתת לך 100, הוא ייתן לך 100. מה אתה דואג? מה, לקדוש ברוך הוא חסר דרכים כפרה עליך? לא חסר. אל תעשה. לא יקשיב לי. השחבר הזה יצר רע יותר גדול ממני. לקחו איזה מקום, שיפצו אותו 1.5-2 חודשים, לפני חודשיים פתחו את המקום. לפני חודשיים. לא. כן, לפני חודשיים פתחו את המקום. הוא עזב את העבודה, ההוא בינתיים הביא אחר במקומו. לפני 1.5-2 חודשים פתחו את המקום. המקום מת. מת המקום. אלה דברים שקשורים למאכלים. מת המקום. כל יום הוא מתחנן שמישהו ייכנס, יקנה ממנו משהו.
אחד יכול לפרק לך את כל החיים. דמיונות, דמיונות. בוא נפתח, בוא נעשה, בוא נלך, בוא זה. אנשים שוגעים היום, בוא נוסיף, בוא נעשה, בוא כל מיני שטויות. דמיונות. בסוף מה קורה? הם פרקים את החיים מהדמיון הזה. איזה דמיון? אחד, יצר, יצר רע, חבר רע, שכן רע, אח רע, לא מישהו רע. אני רע? תוציא. יש לי בחור בא אליי, אומר לי, אתה מדבר על כיבוד הורים. אני לא יכול לשמוע אותך. קשה, אני אוהב אותך, לא יכול לשמוע אותך כיבוד הורים, כיבוד הורים. אבא שלי מתעלל בי. אמרתי לו, לא עליך דיברתי. אומר לי, לא הבנתי, אז אתה אומר, תכבד אבא חבר. אמרתי, כן, לכבד אבא שאבא נורמלי, אבא כזה, מי אמר לך לכבד אותו? אתה אמרת, אתה צודק, במקרה שלך, תכבד אותו בשיטה שלי. מה השיטה שלך? תעשה לו צ'או צ'או, ביי ביי בייבי, ותלך. לאן? כמה שיותר רחוק, מאמי. באמת רבנו, כן, באמא שלי, כן. באמא שלך גם כן. לך. למה? אם מישהו עושה לי רע, יש מצווה להיות שם? לא. יש מצווה לכבד, אין מצווה להישאר שיהרגו אותך. באמת, כן, צדיק שלי. אבא שלך נפל אליך, גומר אותך, מתעלל בך, משפיל אותך. אם עד היום לא הבנת שאתה צריך ללכת, אין לך דעת תורה, צדיק שלי. אז מה עם כיבוד הורים? שתראה אותו, תעשה לו כבוד, שלום, מה שלומך, אבא. ייפטר, שב עליו שיבה, תקרא עליו קדישים, תודה להשם שהביא אותך לעולם. בסדר, צדיק שלי, אני בסדר, אמנו. אני עלו הקלה. למה? היה יצר אחד בעולם, אבא שלו, היה יצר הרע שלו, זה כמו הזטן עליו. גמר את הנפש של הילד. אין מצווה לסבול. יש מצווה לקבל את הכל באהבה. ואם אני יכול שלא לקבל, שלא יעבור על האיסורים האלה, מותר למנוע איסורים. בן אדם בכלא, פלוני אלמוני, מחר היציאה שלך מהכלא. לא, אני רוצה להישאר. אה? לא, אומרים שאיסורים זה טוב, צריך לקבל באהבה, אני נשאר. תגיד, אתה מפגר? אומרים לך, תצא. לא, לא, אמרו לי שכמה שיותר איסורים זה טוב, מחפר לי על העבור. אבל זהו, נקבע שמחר אתה משתחרר. לא, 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 אני אשאר. אתה מטומטם. אתה מטומטם. אתה צריך טיפול נפשי עם קשירה למיטה והזיכרונות קשים. אתה חייב להיות עם הזיכרון אלקטרוני. אם אתה תצא מארבע אמות שלך, צריך לתפוס אותך ולקשור אותך שוב. אתה לא נורמלי. לכן, רבותיי, באה לי בחורה באור יהודה צדיקה. אמרה לי, הרב, אני כל כך סובלת, מה אני צריכה לעשות? אמרתי לה, תקשיבי. במקום שרע לך, אל תהי. המקום הזה יגמור אותך, הבן אדם הזה יגמור אותך. מה תעשי? לכי. למקום ששם טוב לך, למקום ששם לא מפילים אותך, למקום ששם לא משפילים אותך, למקום ששם לא מבזים אותך, למקום ששם לא דורסים אותך. איפה לומדים? מגילה. אומרת המגילה, שלא אחד עמד עלינו לחלותנו. כולם עומדים עלינו לחלותנו. האחד הכי מסוכן זה זה שעושה לי רע, ואני לא מבין שהוא עושה לי רע. לכן צריך דעת תורה. לכן צריך דעת תורה. תמיד יש לך רב, ישר, אגון, לא... תבוא, תשאל אותו, יש לי סיטואציה כזאת כזאת, רבנו. יש, אני לסיום אספר לכם משהו. אני, כל כך כואב לי שאנשים לא יודעים את זה. גם אתם נשים, אם אתם מחר עושות משהו בשותפות, יש שולחן ערוך, יש ספר הלכה, יש דבר שנקרא הלכות שותפים. הלכות שותפות. איך מתנהגים שותפים, איך קבלים החלטה שותפים, איך קבלים... יש את כל ההלכות, איך נהיים שותפים, מה עושים בתור שותפים, איך חולקים את החלוקה, את ההפסד, הכל כתוב לנו בתורה בן פורת יוסף, בסדר? אני באו לי אנשים, אמרתי להם, תקשיבו, כפרה עליכם, לפני שאתם נכנסים שותפים, בואו שבו אצלי במשרד, שעתיים וחצי שיעור פרטי, עליי, אני אוהב את שלושתכם, אני אוהב אתכם, אני אוהב אתכם. זה לא שניים, בהלכות שותפים של שלושה, זה קצת יותר מסובך, למה? זה תמיד יהיה פה רוב ויחיד. או הכל או כלום, או רוב ויחיד. מה האופציות? או אף אחד לא רוצה, לא עושים, כולם רוצים, עושים, או שניים מול אחד. זה לא אחד מול אחד, זה קצת יותר מסובך, בואו אליי למשרד. שעתיים שיעור פרטי עליי מתנה רק כדי שלא תריבו. מה פתאום? אחד מהם זה היה אח שלו, או בן דוד שלו,
זה שבא אליי, הם בני דודים מואחים, זה שבא אליי, זה חבר טוב שלהם. היי, תקשיבו. בואו תמנו את כל הצרות שיש בעתיד משותפים. שותפות זה צרות. ניסויים, שותפות זה קושי. כל דבר שיש שותפות זה קשיים. למה? אנחנו חלוקים, אנחנו שונים, אנחנו לא דומים, אנחנו חושבים אחרת, מבינים אחרת, רוצים אחרת, מתכננים אחרת, רואים אחרת, הכל אחרת. יש הלכות שותפות. התחננתי אליהם, לא, אנחנו אחים, אנחנו אחים, אנחנו אחים. עשו את השותפות. 8 חודשים. הפסידו מעל 1,000,000 שקל. סוכסכים הם עכשיו בבית הדין האזרחי. טובים אחד את השני, זה טובע את זה, זה טובע את זה, זה טבע את זה. אויבים. שהילדים שלהם חברים טובים בבית ספר. אויבים. למה? אין דעת תורה. הולכים לשאול שאלות את מי שאסור לשאול. הולכים להתייעץ עם מי שאסור להתייעץ. הולכים לשמוע מישהו שהוא נגוע, שיש לו נגיעה, שהוא מקבל כמה שקלים מאחד מהם. ואז הכל מתפרק. למה? אחד מספיק שעמד עלינו לחלותנו, נגמר הסיפור שלנו. נגמר הסיפור שלנו. לכן קהל קדוש רחובות, צאו מהשיעור הזה היום כאן עם דבר אחד. רוצים להיגמר? רוצים להיחשל? רוצים ליפול? רוצים לא להצליח? רוצים שהחיים שלכם יהיו רקובים, גמורים, שחוטים, דרוסים? הפוכים מהמציאות הנורמלית? תכניסו אחד, אחת, דמיונות, יצר הרע, לחיים, וככה תגמרו אותם מהר יותר. כי החיים האלה הם כל כך קשים, הם כאלה מורכבים, הם גם ככה לא קלים, מאוד מאוד לא פשוטים, שגם ככה יש לנו הרבה קשיים, הרבה ניסיונות, הרבה הרבה מאוד. אז זה הזמן לפחות להוציא את מי שמסית, את מי שמקשה, את מי שהורס, את מי שמייעץ, את מי שעושה לנו יותר קשה והורס לנו את החיים. תוציאו אותם. תוציאו אותם. אל תיתן לאף אחד לקבוע לך מה טוב לך. בתנאי שכתוב לך בתורה שזה טוב לך. לכן זה שיעור מאוד חשוב. כל אחד יעשה לו רשימה בראש, מקבל מחר הודעה מפלוני, מקבלת מחר טלפון מפלונית, היא עושה לי טוב? כן או לא? היא מנצלת אותי? מתקשרת רק כשהיא צריכה? הנרקיסיסטית הזאת? זאת שתמיד מתקשרת רק כשהיא צריכה ממני משהו? זאת שאף פעם לא רוצה לעזור לי, אלא רק מחפשת שיעזרו לה? אחת כזאת, תעשו טובה לעצמכם. טובה לעצמכם, לא לי. תחסמו אותה בטלפון. נגמר, היא מתקשרת, את תמיד תפוסה. את לא פנויה לה. יש לך חבר שכל הזמן מתקשר אליך להגיד לך בוא לשם ובוא לפה, ואתה אחרי השיעור הזה אומר זהו, אני יותר לא עושה רע לאשתי, לא עושה רע לילדים שלי, אני לא עושה רע לחיים שלי, אני לא פוגע בעצמי, לא מבזבז על שטויות. עכשיו בא לך חבר, שומע, הסתכלנו לאיזה מקום, איזה משהו כרטיס, בוא לאיזה מקום, יש לי מתתי איזה זולה, ואיזה זולה, זולה מולה שמולה, גולה. אתה תמצא אותו זרוק באיזה אפולה, באיזה מקום שם זרוק. למה? אחד, מספיק לגמור לך את החיים. האדם נוסע בלי ביטוח חובה באוטו, לא אחראי. פוגע בילד מחר, גמר אותו, שחט אותו. הוא כל החיים ישלם מיליונים. הוא כל החיים על החוסר האחריות שהוא נסע לא בזהירות, ונסע לא אחריות, ולא עשה ביטוח שזה מינימום שצריך לעשות שיהיה לך ביטוח, כי אתה לא יודע מחר מה יקרה. אז גם בצוהר, גם כסף. עדיף לך למות. אם אתה לא חי באמונה 100, תמות. מה קרה? תמונח על קטנה. טעות קטנה שעשית. גמרה לך את החיים. כי לא חשבת, לא היית אחראי. כי הכנסת את היצר לחיים שלך. כי נתת למי שעושה לך הפרעה להפריע לך. כי התביישת להגיד לו, לא, אני כבר לא יהיה גבר. עדיף לך שלא תהיה גבר בעיניו, אבל תהיה גבר אצלו. ותהיה גבר למשפחה שלך. גבר לילדים שלך. גבר לעצמך ולחיים שלך. זה מה שלומדת, זה המגילה מלמדת לנו.
שלא אחד עמד עלינו לכלותנו, לא אחד. עמד עלינו, הוא כל היום עומד עלינו. שולח לנו אנשים שיעשו לנו רע, שזה, שלהפיל אותנו. ואנחנו מטומטמים, מקשיבים לזה. אתם יודעים מתי התחלתי לחייך יותר בחיים שלי? מתי התחלתי יותר להיות שמח? שמדי, אני מספר לכם את זה, זה אישי שלי. אני, איך אמא שלי אומרת, אין ילד עם שמחת חיים כמוך. לא משנה בן כמה אני, אני תמיד הילד שלה. אבל אתם יודעים מתי התחלתי יותר להיות שמח בחיים שלי? פעם שמחתי את כולם, היום אני גם קצת שמח בעצמי. זה לא חוכמה לשמח את כולם ולהישאר עצוב. בסוף אתה לא יכול לשמח אחרים מרוב שאתה עצוב. אתם יודעים מתי התחלתי גם להיות, להרגיש שאני באמת שמח יותר מה שאי פעם הייתי? אני באמת שמח? ביום שהחלטתי שאני יותר לא אכפת לי מה יגידו. יותר לא אכפת לי מה יגידו, מה יאמרו, מה יחשבו, מה ידברו. שיבלעו את זה, שיחנקו עם זה. שיהיה להם לבריאות. אני טוב לי? למי שסביבי טוב לו? מי שלידי כיף לו, כיף לי? אני שלם? אני הלכתי לפי התורה שלי, אני עם התורה? השם שמח בי? מה אכפת לי אחרים? היום אנשים לא עושים פעולה, שום פעולה. שום פעולה טובה. כי הם חושבים מה הוא יגיד עליי, מה הם יגידו עליי, מה הם יחשבו עליי. ואז הוא תקוע כל החיים שלו. הוא רוצה להגיד לחבר, אני לא בא למסיבה, אין מסיבה, אני הפסקתי מסיבות. אבל מה הוא מפחד שיגידו לו, איזה נהיה סמרטוט. ונהיה, זה כבר לא, כבר לא, הוא כבר לא בחבר'ה, הוא כבר לא משלנו. הם לא יקבלו אותי? לא, אני אגיד להם כן, שאני אהיה חלק מהחבורה. חבורת הנינג'ה. לכן, קהל קדוש, קחו את השיעור הזה, כותר את השיעור, שלא עמד עלינו, שלא אחד עמד עלינו לחלותנו. שהאחד הזה לא יגמור אותנו. שלא החבר ולא אף אחד, שלא אף אחד, אף אחד. השתבח שמו לעד אותה, לאיזה אישה צדיקה יש לך, תאמין לי. קהל קדוש, אני רוצה להודות לשרית ובעלה שהזמינו את השיעור הזה, שתומכים, עוזרים, מסייעים תמיד לארגון שלנו, שהם חלק מארגון הקדוש הזה. אני רוצה להודות לכם שאתם חלק מהדבר המדהים הזה שנקרא ארגון אמונתך בלילות. אני מודה לכם מכל ליבי על כל העזרה והתמיכה והסיוע. כמו כן אני רוצה להודות לנתנאל חיימוב בן ליזה שאוסיף לשיעור הזה את הצילום והעריכה, שהשיעור הזה יהיה גם להצלחתו ולכל המשפחה שלו וכל מילי דמיטב של כל משפחת חיימוב היקרה, שבזכותו התוספת של צילום ועריכה לשיעור שהזמינו משפחת עצר. אני רוצה להגיד תודה רבה לשרית ולבעלה היקרים שהשיעור הזה מוקדש להם, לשלום בית, להצלחה, לילדים שלהם שיצליחו בהכל מכל, בכל מכל כל, שיהיה להם חינוך הילדים מוצלח, שיהיה להם בבית קדושה וטהרה והצלחה, שהיא תגרום לך לחייך ואתה תגרום לה לחייך, ושתהיו תמיד מחויכים, בריאים ושלמים, שתעשו שמחה אחד לשני בחיים, ואם מישהו מפריע לכם או יפריע לכם מפעם, תגלגלו אותו מהמדרגות, תאמינו לי, עדיף מאשר להתגלגל בעצמנו מהחיים האלה שגם ככה לא פשוטים. אל תיתנו לאף אחד להפריע. השתבח שמולד. אשתך לא פריירית, אתה השתבח. שרית, השתבח שמולד. ליבות? לא, אני מקדש שכאילו, טק, טק, בקטנה, כאילו, דחיפה קטנה, הוא לא השתבח שמולד. היה לי שיעור מתוק איתכם. מקווה שנצא מפה עם זה שנשאיר לעצמנו ולידינו חברה טובה, אנשים טובים, עם יצרים טובים וכוונות טובות. ואת אלה עם המחשבות הרעות והיצרים הרעים, והכוונות היחסה שיש להם, שהם רק נוח להם שנהיה איתם, ונהיה שותפים איתם לעבירות שלהם, או ליצרים שלהם, שימצאו חברים אחרים. יש הרבה אויבים שיכולים להיות חברים שלהם. יש הרבה סטנים שיצטרפו אליהם, שיעזבו אותנו. ועל זה נתפלל כולנו לקדוש ברוך הוא, שיצילנו מידם, ויצילנו מיצרם, ויצילנו מהרשעים הארורים האלה
שרוצים להפיל אותנו ולחלותנו בחיים. רחובות קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. שיהיה לכם מזל טוב, שיהיה לכם הרבה מזל, ורק מזל, ומזל טוב בחיים. אני מודה לכם על הכל, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, שניפגש תמיד בשמחות, ונדע ימים טובים ויפים, ושלא נפסיק לחייך אף פעם, אמן ואמן. מי שרוצה לדעת מתי אני נמצא בעיר שהוא גר בה, המספר לעדכונים 050-63-222-63. שמרו את המספר בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר הזה 050-63-222-63 זה גם מספר להזמנת שיעורים. במספר הזה אפשר להזמין שיעורים. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בין תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, זה יתגדל תורה ויאדיר קדיש.